שלי באחוזה בתלמי אליהו, שזה ממש על העוטף, על עזה, וככה במהלך המסיבה, על הבוקר אנחנו רוקדות בתוך הבריכה, הכל סבבה, פתאום אזעקת צבע אדום, צבע אדום. רצנו בהיסטריה, יש לי מזל שיש לי חברה פה שמתעדת את הכל, והיא תיעדה את הרגע המיוחד הזה. סתם רגע מאוד מאוד מלחיץ, ועכשיו תוך כדי ככה שאנחנו באות לצלם לכם את הסרטון הזה, הייתה עוד פעם אזעקה ובומים כל רגע ופחד אימים, אנחנו צריכות לצאת חזרה לאשדוד וכל הדרך זה... תעשה עולה הרצליה גם. כל הארץ. כל הארץ. אז אנחנו צריכות לנסוע בדרך המפחידה הזאת ואנחנו ממש ממש דואגות, אז אני מקווה שהמצב יתחיל להירגע ושיהיה שקט ושהמסגל ישמור על עצמו. תיכנסו לממדים, זה חשוב. ושום דבר לא יעצור אותנו מלשמוח. נכון, זה